רבה. איזה זכות להיפגש. כל אחד ואחת מאיתנו. כל אחד פה זה כוכב. ולעבור פה בין כל אחד ואחד זה מסע בין כוכבים. פלא גדול. מה שרציתי לגעת הערב זה דבר שהוא מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד קשה כאחד, זה היכולת בלתי נסבלת להגיד לעצמי את האמת. זה וואו, להגיד את האמת זה אחד מהדברים הכי לא מובנים מאליהם שיש לנו בחיים, ואולי הכי חמקמקים. זה מאוד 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 חמקמק, נקודת האמת. נקודת האמת היא חמקמקה מאוד, היא נעלמת. יש לי ממש עניין לתרגל, ללמוד להגיד לעצמי את האמת. כתוב, הזכרתי את זה כמה פעמים, איזה מין מדרש כזה שאומר, דרשה כזאת יותר נכון מאשר מדרש, לא תונו איש את עמיתו, שכתוב בתורה פרשת בהר, לא תונו איש את עמיתו, אז זה כתוב עמיתו עם עין, זאת אומרת שבן אדם לא יונה את העמית שלו, ויש פירוש עמיתו עם א', זאת אומרת שבן אדם לא ישקר את עצמו, לא תונו איש את עמיתו, פלא גדול, את האמת של עצמך. זאת אומרת, הרבה דברים אני יכול לשקר, וגם את עצמי, אבל חבל לשקר את עצמי. והיכולת להגיד, ללמוד להגיד לעצמי את האמת, זה התפנית שיכולה לקרות בחיים שלי. זאת אומרת, עד שאני לא מגיע למקום הזה, אין תפנית בחיים שלי. יש לי המון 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 דברים, והמון סיבות מאוד מאוד טובות, שבגלל הסיבות האלה אני לא אומר לעצמי את האמת. יש לי הרבה סיבות כאלה. כולם סיבות באמת ברמה גבוהה. ומונעות ממני את המסע שהוא בעצם מתחיל עם בסיס של אמת. כל עוד אין לי את הבסיס הזה, אין לי בעצם, אין לי מפנה בחיים שלי. אני עדיין ממשיך את הכאבים שלי, אני ממשיך את הסבל שאני עובר, לפעמים אפילו את הגיהנום שאני עובר, ממש ככה. זה יכול להיות סבל ברמה של סבל מאוד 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 קשוח, ממש ככה, לפעמים דברים ממש כואבים. ורציתי לגעת בדבר הזה, תודה רבה, שאני שמעת, שאני אשמור אותך. קיבלתי בו בקבוק שלם, אז אפשר, אני לא אשתה את כולו, תודה רבה. אפשר בשותף. תודה רבה. לבריאות. בעצם, תודה רבה, אורך תהיה. המסע הזה לגלות את האמת הוא מסע דרגתי, כי האמת יכולה להיות כואבת. יש לה עניין כזה שהיא יודעת להיות כואבת. וכנראה בגלל שהיא כל כך כואבת, אני לפעמים מרגיש שאין לי כלים לעמוד בזה. אבל אם אני לומד לגעת בנכון, בחמלה, באהבה, בעין טובה, בלב טוב, אז אני מגלה פילי פלאות. ברגע שאני מצליח להגיע למדרגת האמת, זה הרגע שבו החיים שלי עוברים פשוט תפנית. אבל זה לא קל. ככה מובא במדרש, בזוהר, זוהר בראשית, מדרש מופלא מאוד. הוא אומר על המילה בראשית. כן, אני אנסה להגיד את זה בלי לגרום לקונוטציות הקשות שעולות לי, כי אני ממש ניסיתי
הוא אומר בראשית, זה ברא שיט. הנה, אמרתי לכם. חילה. זה בחינה של נתבה לו לדירה בתחתונים, אז זה עוד גרסה בארמית. אומר בזוהר, אל תקרי בראשית, אלא ברא שיט. כך הוא אומר, כן. אבל הוא לא מתכוון... הוא לא מתכוון לשייט של אוניות, הוא לא מתכוון לזה. הוא מתכוון לשיט בארמית זה שש, ברא שש. ברא שיט זה שש. כן, הנה כל פעם זה לא קל, אני גם עברתי עם זה. גם לי לא היה פשוט להכין את השיעור הזה, תאמינו לי. אבל יש בזה סוד גדול במדרש הזה, סוד מאוד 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 גדול. הוא אומר בזוהר שכשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, הוא ברא אותו ברא אותו כמו רצון של חץ, וו קצוות, וו הם בנויים כמו חץ, כמו איזה משהו נורא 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 ברור, כשבמרכז של המילה שין יוטף, מצאת האות יוד, שלום עליכם, מצאת האות יוד, הוא קורא ליוד, זה מידת האמון, אמון, הברית. היה שם בעצם איזה יוד שזה, אומר שהיוד הזאת הייתה חלק בלתי נפרד מבריאת העולם, איזה אמון, איזה בהירות רוחנית, איך הוא רוצה שהעולם יהיה, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ואז אדם הראשון, זה לא הצליח הקטע הזה של אמון, מיד ביום שהם נבראו נפגם האמון, נסגר הלב, אדם התגרש מגן עדן, מאשתו, מהקדוש ברוך הוא. הוא לא רק התגרש מגן עדן, הוא גם התגרש מאשתו, היה פרוד ממנה, היה להם ממש סגור הלב. במשך די הרבה זמן, אם אפשר בבקשה לחוות הפלאפון, במשך הרבה הרבה זמן, ובמשך 130 שנה הוא היה פרוד מאשתו, ואז אחרי 130 שנה הוא נולד לו בן, והוא קרא לבן הזה שט. למה הוא קרא לו שט? הוא אומר בזוהר, כי הוא אומר כבר אין לי את היוד, אני מבין איפה אני מונח, אין לי יוד, אין לי את האמון הזה. אומר בזוהר, על שט נשתת העולם, על המקום הזה שבן אדם יודע פתאום להכיר במדרגה שלו. נסביר את המאמר הזה כי הוא מאמר עמוק והוא עוד ממשיך קצת. יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה שהיא נוגעת בחיים שלי באופן אישי, של כל אחד, לא יודע אם של כל אחד, בחיים שלי באופן אישי. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בראשית ברא שיט, כוונה ברא, בהתחלה משהו נורא נורא ברור, איזה רצון שהוא כמו חץ, שהוא נורא ברור, ובמרכז הרצון הזה יש ברית עם העולם, איזה רצון של בהירות רוחנית נורא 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 גדולה ומדהימה, ורצונות נפלאים, איך הדברים צריכים להיות, וזה מדהים. זאת אומרת, יש לך ילדים, ואתה אומר, אני אשלח אותם לגן הכי טיפ-טופ, אני אביא אותם לבית ספר, מדרגה ראשונה. אני אסרק אותם כל יום שביל בצד עם ג'לי כזה. אני אכין להם סנדוויצ'ים עם שלוש חוות מושקעים כאלה טובים, אני אחייך אליהם הבוקר, אני אצחצח שיניים לי ולהם ולכל עם ישראל. אני נכנס לאמביציות רוחניות, זה נקרא בראשית, זה בראשית, ולכן זה גם מתפרש לנו יפה, גם עם הקונוטציה השלילית, שבאדם אומר, ריבונו של עולם, זה רציתי בראשית ולא הלך, ופתאום באמצע הסנדוויץ'ים יוצא כל מיני עודה ולא יבוש, שאחד מהסיבות הגדולות שגרמה לנו להשאיר את ילדינו בחינוך ביתי הייתה הסנדוויץ'ים של הבוקר, זה שבר אותנו, ולא הסנדוויץ'ים של הבוקר שהיו באותו בוקר, אלא הסנדוויץ'ים שהיו בבוקר של חצי שנה לפני, האלה הם מצחינים בצורה ירוקה, אבל זה רק במאמר מוסגר. בראשית, זה בעצם,
תחילת בריאת העולם, יש רצונות נורא נורא גדולים בתחילת כניסה לכל דבר. בן אדם מגיע לבית ספר, כיתה א', מיד מפצים אותו עם איזה קלמר יפה, ריחני כזה, עם ריחות טובים, עם ילקוט של מודן, לא זוכר איך, נכון, משהו כזה, משהו כזה עם שורש של דין, ומידת הדין, והוא ככה שמח וטוב לב, מבין ככה הכל חדש חדש. בתחילת כניסה של כל דבר אני בעצם מצטייד בצידה לדרך, ואני יודע בתוך תוכי שלמעשה כל הצידה לדרך הזאת היא לא באמת רלוונטית. זה קצת עצוב להגיד את זה, אבל כל מה שאני מקבל בתחילת הצידה שהיא לדרך זה לא ממש רלוונטי. בן אדם מתחתן, הוא הולך להדרכת חתנים, לא ממש רלוונטי, לא ממש, כי מה שיקרה שם באמת זה דברים שאני לא יכול לצפות להם. אני פוגש את עצמי, ולמעשה אין לי באמת דרך להתכונן למסע של עצמי. אני יכול לנסות, זה מדהים, זה חשוב גם, זה בלתי נפרד, העולם מתחיל במילה בראשית. השלב הראשון, לגלות את נקודת האמת הפנימית, בהתחלה, בתהליך שאני עובר, הוא קודם כל, ההיחשפות הזאת לרצונות גדולים. אחרי זה, אדם הראשון היה עם רצונות גדולים, חווה הייתה גם עם רצונות גדולים, ומה קורה כששני אנשים עם רצונות גדולים? יש הרבה מאבקי כוח, פלא גדול. עיקר המאבקי כוח שלנו זה שאנחנו רוצים דברים גדולים, ממש, ולא אותם דברים. ואז מתחיל איזשהו מעבר גדול של מאבקי כוח של שנים על שנים על שנים על שנים, שאני עדיין אוחז ברצון הקדום שהיה לי, ואני אומר אני לא אעזוב אותו, אני לא אוותר, אני אמשיך, כמו שאיזה אמא אחת צדיקה באיזה חתונה אחת שהייתי, נשמה טובה באמת, בתמימות, הבן שלה ככה רגע לפני החתונה אמרה לו, אתה יודע מה, עד יום מותי אני לא אפסיק להאמין שיצא ממך משהו, עד יום מותי. תודה אמא, איזה כל כך מחזק שאת מאמינה בי. המאבקי כוח שלנו הם בנויים על אמונה, פשוט אמונה לא כל כך בריאה, אמונה בכיוון הלא נכון. אני אשכרה מאמין שהבן אדם שלידי הולך להתממש עם היוד הזאת שבתוך בראשית. אין פה שקע, סליחה, אין פה שקע, נשמה, מחילה. אז המקום הזה הוא מקום מאוד מאוד, הוא מאוד מאוד חמקמק, כיוון שקיבלתי רצון נורא ברור בבריאת העולם, בבריאת המציאות שלי, והרצון הזה הוא לא עוזב אותי בשקט, הוא רודף אותי. כן, זה אמון לא מכוון, זאת אומרת אני אוחז ברצון שאיתו נברא העולם, שאיתו נברא הסצנה שאליה הלכתי, הזוגיות שלי, ההורות שלי, החיפוש שלי כאדם, בכל הסיטואציות, ואני לא מצליח בעצם לראות את המציאות. זאת אומרת, אני לא מצליח לראות גם אותי. אני לא מצליח להשלים שאני בלי הרצון הזה. וחלק מהרצון של הבורא היה בבריאת העולם, זה שתיעלם הנקודת היוד הזאת. עוד מעט נסביר למה. כיוון שנקודת היוד הזאת בבריאת העולם, חילה רותי, זה קצת מפריע, נשמה. סליחה. חילה, תודה. אני יש לי פשוט קשה, קשב וריכוז, אין בעיה, לא, זה לא אשמתך. כן, בדיוק. והמקום הזה הוא מקום שהוא דורש ממני, החלק שאני עוד לא מצליח להיפרד מהרצון שהיה לי כשהתחלתי להיכנס לדרך הזה, החלק שאני עדיין לא מרפא ממנו, זה החלק שאני עדיין מנסה לשכנע את הבן אדם שלידי שהוא יכול, אתה יכול, אתה יכול.
אני מסביר את זה לבן הזוג שלי, אני מסביר את זה לילדים שלי, אני מסביר את זה במקומות עבודה שלי, אני גם מסביר את זה לעצמי. אני אומר לעצמי, אתה יכול. זאת אומרת, אם היה לי איזה אמון מסוים שאני צריך לקום בכל יום בשעה כזאת וכזאת, ואני לא קם בשעה הזאת והזאת, אז אני אמצא את עצמי במאבקי כוח עם עצמי במשך 20 שנה של מאבקי כוח ורגשות אשמה, על זה שאני יכול לקום בשעה הזאת, אבל קמתי 6 שעות אחרי. לא תגיד, רבע שעה אחרי, 6 שעות אחרי, פלא גדול. וכל פעם, איך קרה הדבר הזה? אני לא מבין. איך קרה הדבר הזה? יש בזה אכזבה גדולה. זה באמת מאוד מאוד כואב. 130 שנה, 130 שנה, אדם וחווה היו נפרדים ביניהם, היו במאבקי כוח 130 שנה. מה קרה אחרי 130 שנה? האדם הראשון עבר תפנית מדהימה בחיים שלו, ייאוש. הייאוש זאת אחת מהמתנות הכי גדולות שיש. אמרנו ששלב ראשון במפגש שלי מול החיים. ערב טוב, סרח. אמן. אמן. פלא גדול. אין על נחלאות, זה פלא, פלא הבריאה הזה. שתבח שמו. שלב ראשון אמרנו זה גילוי הרצון שלי. אני גיליתי שאני רוצה משהו. שלב שני, אני נאבק על הרצון הזה שאני לא מצליח להשיג. שלב שלישי, ויקרא את שמו שט. שט זה בעצם מציאות שאני פתאום בהודיה, הודיה מלשון, שאני מודה על המקום שבו אני נמצא, אני אומר, אני לא, אני בלי היהוד הזאת, כבר 130 שנה, על מי אני עובד? הרגע הזה שהאדם הראשון קרא לבן שלו שט, זה הרגע שהוא אמר לעצמו, על מי אני עובד? ככה הזוהר מביא. פלא גדול. והוא אומר, הרגע הזה שאתה מסכים להיות אמיתי, ואתה אומר, על מי אני עובד? זה הרגע שהקדוש ברוך הוא עוזב אותך בשקט. אנחנו לא רוצים שהוא יעזוב אותנו, אנחנו רק רוצים שיעזוב אותנו בשקט. מה הכוונה? שהקשר ביני לבינו יהיה אהבה, שמחה, מתיקות. אבל ברגע שאני אחוז בקדוש ברוך הוא באיזה אחיזה לא בריאה, אז האחיזה היא פשוט לא בריאה. ברגע שאני עוזב את האחיזה, אז האחיזה הזאת נעזבת. יכול להיווצר קשר חדש. הרגע הזה שאני מודה על האמת, זה הרגע שאני עוזב את אשתי בשקט. תעזוב אותה בשקט. זה הרגע שאני עוזבת את אישי בשקט. תעזבי אותו בשקט. זה הרגע שאני עוזב את ילדיי בשקט. הלב מבקש שני דברים עיקריים. תעזוב אותי ותאהב אותי. זה הכל. תעזוב אותי בשקט ותאהב אותי, נשמה. זה כל מה הבן אדם צריך. בזוגיות, מה הבן אדם צריך? תעזוב אותי בשקט ותאהב אותי. אל תתפוס אותי בקטנה. אל תסתכל איך אני אוכל. אל תסתכל איך אני הולך. אל תסתכל איך אני מדבר. ותאהב אותי. פלא גדול. למה זה כל כך קשה? זה קשה כי זה בעצם מותנה בזה שאני אצטרך להיות בהודיה, בכנות, במקום שאני נמצא, כלומר שאני אצליח להגיד לעצמי את האמת. הרגע שאני אומר לעצמי את האמת, זה הרגע ששט נולד. מה? כן. על ייאוש, נכון. אשריך. הייאוש זה החלק מלהגיד לעצמי את האמת. אני מתייאש ממה שרציתי שיהיה, לכן שט זה אותיות תש. תש כוחי. תש כוחי. אין לי כוח כבר לעבוד על עצמי יותר. אין לי כוח למלחמה הזאת. זוגות שנמצאים כל אחד עם הרצון שלו, זה זוגות שהם לא מתייאשים אחד מהשני. זה גרוע מאוד לא להתייאש אחד מהשני. אחד מהדברים הכי נוראים בעולם, זה שאנחנו לא מתייאשים אחד מהשני. אחד מהמתנות הכי גדולות שיש, זה שאני מצליח, אנחנו מצליחים להתייאש אחד מן השני. איזה מתנה. נכון. נכון. נכון, לכן צריך לשחרר אותה. נכון. יפה מאוד. להתייאש אחד עם השני. כן. יפה. אפשר להתייאש אחד עם השני. אפשר להתייאש. כשאני מתייאש מהמציאות שאני חושב שאמורה להיות, זה הרגע שבו אני יכול להתחיל לראות את מה שקורה. זה פלא גדול. היוד הזאת זה אחד, זה האות הראשונה בשם הוויה. היה, הווה ויהיה. השם הוויה הוא גילוי מאוד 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 נפלא של הבריאה. אי אפשר בלי הגילוי הזה.
אבל הוא גם לא מאפשר לי לראות את ההווה. כשהיוד מסתלקת, נשאר הווה. פלא גדול. יוד, הווה. פלא גדול. כשהיוד מסתלקת, אז נשאר בעצם היכולת שהיא פתאום לראות רגע אחד, מה קורה פה, בלי הפוטנציאל, בלי מה שיהיה, בלי מה שהיה. היית כזאת נחמדה פעם. את תהיי כזאת נחמדה לעתיד לבוא. וכן הלאה. אל תראי אותי ככה. פעם הייתי כדורסלן מאוד מאוד מוכשר. בגלגול הקודם שלי, הכוונה. כן, מה רצת לשאול? להיות אמיתי זה בעצם להצליח להגיד את מה שקורה עכשיו במציאות. זה מאוד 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 קשה. להגיד מה קורה במציאות זה בעצם להגיד, היא לא ככה, ואני לא ככה. אנחנו כל הזמן נלחמים בשביל להיות משהו שאנחנו לא. כן? יש לנו בעצם שתי אפשרויות לראות את המציאות. בן אדם, לדוגמה, שיש לו דימוי עצמי שהוא מאוד מאוד גדול פיזית, אז הוא מיד רוצה לשנות את זה, אומר, טוב, אני חייב עכשיו לשנות את זה. חייב מיד לשנות את זה, כדי שלא יתפסו אותי שאני כזה וכזה. אבל יש פה פספוס מסוים, כי אני לא מאפשר לעצמי לראות את המציאות, להגיד, אני כזה וכזה. לפני ש... לא סתם הגעתי למקום הזה, יש לי עניין להיות במקום הזה, יש פה איזו סיבה שהגעתי לשם. אם אני לא אבין שיש סיבה שהגעתי לשם, ואני לא צריך לפתח חמלה והבנה לזה שאני עכשיו פה, אז התהליך שאני אעבור הוא יהיה תהליך לא נכון. הוא יהיה תהליך לא נכון. אם אני מזהה שהבן זוג שלי או הילד שלי או חבר טוב שלי, הוא לא באיזה סינכרון עם איך שאני רוצה, ואני אומר, קדימה, קדימה, בוא מהר נעבור את השלב הזה, כדי שתהיה כמוני. בן אדם פוגש איזה מישהו, אומר לו, תשמע, זה מושלם בינינו. רק מה? אם היית קצת יותר דתי, זה היה אידיאלי. אבל בוא נלך עכשיו להרצאה הזאת, יש בשבת סמינר יפה, ולמה לא בעצם? אנשים טובים, תוך חודש אנחנו נהפוך אותך למשהו יותר טוב. עכשיו הבן אדם הזה נבח, הוא אומר, טוב, אני ממש רוצה להיות עם הבן אדם הזה, בוא נשים איזה פאה משהו, כיפה משהו, מה אכפת לי, מה זה כל כך בקטנה, כולה כאילו לא להדליק אש בכל מושבותיכם, בקטנה, בקטנה, כולה קצת לעמוד ולהתנוענע בתפילה, כאילו, בקטנה, מה זה משנה עכשיו? ואז בן אדם אומר, תקשיב, אני כבר מתחיל להתעייף מהקטע הזה, זה כבר, אני קולט שזה בכלל לא בקטנה העניין הזה. המקומות שאנחנו לא אומרים את האמת לעצמנו ולאחרים, אלה המקומות של המאבקי כוח. אני מאוד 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 מפחד להגיד את האמת, כי יש לי הרבה מה להפסיד. אתם יודעים מה הכי מפחיד כשאני אומר את האמת? הכי מפחיד שאני אגיד את האמת, זה שהבן אדם שלידי יעזוב אותי. זה הכי מפחיד. כי אני אומר, אם אני אגיד לו את האמת, הוא לא ירצה להיות איתי. כל מה שמחזיק אותנו, זה האזור הלא מבורר. פלא גדול. בחיים. זה מין פלא כזה. כי אני מצליח להבין שברגע שהאמת תגיע, הכל ייגמר. זה נכון. נכון. אז יש... ברגע שהאמת תגיע, יש תפנית. זאת אומרת, זה כבר לא יהיה אותו דבר. ברגע שאני מעיז להיות עם האמת, אז הזוהר אומר, באותו רגע שהגיע שט, הרגע שהאדם הראשון הודה על המקום הלא רוחני שהוא נמצא בו, זאת אומרת, אני בשין טף, אין לי את היוד. אני שין טף, בקצה של האותיות לגמרי. ברגע שהאדם הראשון הודה על זה, ממנו הושתת העולם. לכן זה נקרא אבן השתייה. פלא גדול, שטיה. אבן השתייה זה אבן שממנו הושתת כל העולם. שט זה הנכד של אדם, הבן של אדם הראשון, שממנו הושתת כל העולם. למה? כיוון שהעולם מושתת על הכרת החיסרון. העולם שלי מושתת על להגיד את האמת. עד שאני לא אומר את האמת, עד שאני לא מכיר את החיסרון, עד שאני לא מתייאש מרצונות גדולים שהיו לי על עצמי, על כל מיני דברים, ואני פשוט מצליח לראות את המציאות בצורה אחרת, אז אני עדיין במאבקים, אני מתעייף ואני מעייף, וזה מאוד מאוד מעייף.
הרבה אנשים במערכות זוגיות לא מצליחים להגיע לשלב שנקרא להגיד לעצמי את האמת. הם נשברים פשוט בתוך מבול של מאבקי כוח. ממש ככה. אז אמרנו שהשלב השלישי הוא השלב אחרי שהתגלה לי הרצון ואחרי שהייתי במאבקי כוח, השלב השלישי זה להגיד את האמת. הוא מגיע ביחד עם יאוש, לפעמים הוא מגיע עם אבל, לפעמים הוא מגיע עם כל מיני דברים שהם לא בהכרח פשוטים, אבל משם אני יכול להשתית את העולם. לפני זה אין לי תשתית. ואז קורה משהו מיוחד. השלב הרביעי, מה שקורה אחרי להגיד את האמת, אומר בזוהר, זה קרה כמה אלפי שנים אחרי זה, 26 דורות בני ישראל הגיעו להר סיני, והקדוש ברוך הוא נתן להם את השבת. השבת החליפה את שית. שבת, שין בית תף, פלא גדול. האות המרכזית הפכה להיות במקום יוד לבית. פלא גדול. מה זה בית? בית זה דיאלוג. אני ואתה. פלא גדול. זאת אומרת, אם מה שאני חשבתי שיכול להיות התשתית של העולם שלי, זה הנקודה הרוחנית, האלוקית, הרצון העליון, יוד חוכמה קדומה, אם זה חשבתי שזה הברית שלי, אני מבין שהברית שלי זה יסוד מלכות, זה דיאלוג, זה בית. שניים. קודש בריחו ושכינתה. בית זה בית. זה בית. בית זה אני ואתה. וזה ברית, אומר בזוהר, שהעולם יכול לעמוד עליה, והוא מקבל פתאום יציבות אחרת. הוא כבר לא תלוי, הוא מקבל יציבות. למה זה בית? בגלל שאני מבין שיש את מה שאני רוצה, ויש את מה שאתה רוצה, ויש את המציאות, ואנחנו עכשיו בונים פה בעצם שיח. וכל עוד לא הצלחתי ליצור את השיח הזה, אז אין פה שבת. שבת זה ההסכמה שלי לשבת. זה שמירת ברית אחרת לגמרי. כמו שכתוב, ושמרו ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. פירוש, מה זה שמירת ושמרו בני ישראל את השבת? מה זה השמירה הזאת? זה שמירה מאוד מאוד עמוקה. זאת אומרת, כשאני מוצא שהמציאות היא לא כמו שרציתי, אז יש לי בעצם שני דברים שאני יכול לשמור אותם. או עכשיו לראות איך אני משנה את המציאות, או איך אני שומר את עצמי כנה מול המציאות, כל הזמן בדיאלוג מול המציאות. זה נקרא, ושמרו בני ישראל את השבת. זה יכול לקרות רק כשאני יושב, לא כשאני מנסה עכשיו לזוז, להשתנות. ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, זה מרמז על כוח השינוי, וביום השביעי שבת. שבת והינפש. הכוח של השבת הוא הכוח שאני שומר דווקא את הלא לשנות. זה השמירה שלי. זאת אומרת, השמירה שלי הפוכה מהשמירה שהייתי בטוח לפעול. אני לא שומר על לשנות את המציאות, אלא אני שומר על לשמור, להבין את המציאות. כל הזמן להסתנחרן איתה, להיות דיאלוגי איתה, כי אם לא, אני פשוט מנותק. אני מתנתק לאיזה בלון רוחני של איזה רצון, ואני מחזיק אותו, ואני מוצא את עצמי עם הבלון הזה, מחייך ופשוט לא מרגיש את הכאב, בגלל שאני מנותק ממנו, לא בגלל שהוא לא קיים, בגלל שאני בסם מהלחש, ומאוד מאוד קשוח. מסופר לבעל שם טוב הקדוש, שכשהוא הגיע פעם אחת, הוא מתעד יומן, שזה מכתב מאוד מאוד מפורסם של הבעל שם טוב, בשנת תקוף זין, בראש השנה, אני חושב תקוף זין, אם אני לא טועה, בראש השנה, הוא כותב לגיסו, שהוא עשה השבעת עליית נשמה, הוא איכשהו, באיזשהו שלב של היום, השביע את הנשמה שלו, והתנתק מהגוף. התחיל לעלות היכלות, הוא לא ידע אם הוא חי או מת, אנשים ראו אותו עם הראש, נשמט לאחורה, היו בטוחים שהוא או באיזה, או שהוא מת, או שהוא עובר איזה משהו, והוא בינתיים עולה, הוא עובר שם כמה וכמה היכלות, והוא מגיע עד ההיכל של המשיח. והוא שואל את המשיח, מתי קעת אמר? מתי אדוני מגיע? אמר לו המשיח, לכשיפוצו מענותיך החוצה, וידעו אנשים לאחד ייחודים כמותך. הרגע הזה שהוא אומר את זה לבעל שם טוב, ונשמע את המשיח, זה הרגע שהבעל שם טוב היה מפורק לגמרי. הוא קיבל משבר, הוא אומר, מה זה הדבר הזה? לעולם לא יקרה, איך אני יכול ללמד אנשים לאחד ייחודים כמוני, אתה יודע כמה אני עבדתי על זה? זה סיפור מה שאתה אומר לי פה.
אני אסביר עכשיו. אז הוא אומר לו, הוא, שאלה טובה. מה זה אומר בכלל לייחד ייחודים? אז ניגע בשלושת הייחודים שהוא אומר לו, כי הוא אומר לו שמה, הוא כן נתן לי שלושה ייחודים, כך אומר הבעל שם טוב, והם בנקל ללמוד ולפרש. זאת אומרת, שלושה ייחודים אפשר איכשהו להעביר אותם לכולם. המפרשים אומרים, והוא כותב לגיסו, אסור לי לגלות לך מהם שלושת הייחודים, אבל רמזתי עליהם במכתב הזה. בפירוש כתוב שהשלושת הייחודים נקראים בנקל ללמוד ולפרש. נסביר את שלושת הייחודים האלה, כיוון שהם נוגעים לענייננו. הייחוד הראשון נקרא בנקל. בנקל זה הרגע שאני מצליח להתייאש ממה שרציתי, ואני מצליח פשוט לראות את המציאות. זה נקרא קל. זה הדבר הכי קשה בעולם, אבל זה נקרא קל, כי הרגע שאני מצליח להבין את זה, פתאום נהיה קל. לכן אדם הראשון וחווה היו במריבה ביניהם קוף למד שנים. קל. פלא גדול. היו במריבה ביניהם קוף למד שנים במאבקי כוח, עד שהוא בעצם קרא את שם בנו שט. כיוון שהחלק הראשון, אני לא מצליח לתאר לעצמי את גודל הקלות שיש בלהגיד לעצמי את האמת. כיוון שזה מאוד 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 קשה, אבל זה הכי פשוט שיש. זה נקרא בנקל. הייחוד השני נקרא ללמוד. ללמוד זה במקום ללמד. זאת אומרת, אם כל הזמן אני רוצה ללמד את הבן אדם שלידי, בוא אני אלמד אותך איך אמורים להיות, איך צריך להיות, איך תהיה, אז אני עובר טרנספורמציה הפוכה לגמרי, שאני מתחיל ללמוד את הבן אדם שלידי. זאת אומרת, אם הטבעי שלי זה להגיד, אני גדלתי בבית אבא או בית אמא, ושמה נגיד, לא יודע, נותנים נשיקה לאבא כשהוא מגיע מהבית כנסת על כפות הידיים, משהו כזה. ואני מתחתן פתאום עם אישה, ששמה נותנים נשיקת לחי לאבא ולאמא כשמגיעים מהבית. אני גדלתי בבית שהאבא הוא מסתכל כזה ברצינות כזאת, מחזיק את הסכין ואומר לפני המוציא, אני האבא. ופתאום התחתנתי עם אישה נחמדה שהיא מחזיקה את הסכין ואומרת, אני רוצה לפצוע. פלא גדול. אז מה הדבר הראשון שאני רוצה לעשות? אני ארצה ללמד אותה, להחזיר אותה לסורה, ליישר אותה. מה זה הדבר הזה? קודם כל אני אלמד אותה. ומה הדבר הכי טבעי שיקרה? היא תלמד אותי. ואז אנחנו נהיה בעצם המורים הכי טובים ממש בעולם. כל אחד הוא ממש יפתח מתודות ושיטות לימוד ועניינים נפלאים איך ללמד אחד את השני. פלא גדול. רק מה יהיה חסר בכיתה הזאת? תלמידים. יהיו שני מורים מצוינים, כל אחד עם מגפון, עם שוטים, עם יכולות נפלאות, אבל אף אחד לא לומד. אין בזה תיקון, זה לא ייחוד, זה פירוד. הפירוד הראשון זה מאבקי כוח קשה, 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 קשה. גיהנום, ממש גיהנום. האיסורים הכי גדולים שאנחנו יכולים, לא הכי גדולים, אבל איסורים מאוד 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 גדולים, שיכולים לקבל, זה האיסורים שכל אחד עדיין אוחז ברצונות של עצמו. לכן התיקון הראשון נקרא בנקל. התיקון השני נקרא ללמוד. אני עובר טרנספורמציה מאדם שהוא בא ללמד את אשתו, את אישו, את אישה, את האיש, לא משנה, את הילדים, את החברים. אני מתחיל לעבור, אני לוקח לעצמי דף, יומן, ואני מתחיל לרשום את ההתנהלות של הבן אדם, כאילו הוציא אותי מנשיונל ג'אוגרפיק, ממש ככה. ראיתי ביום שלישי, דבר מאוד מאוד מעניין. ראיתי שהבן אדם שלידי, הוא מתנהג שונה ממני. אני ארשום את זה, פלא גדול. היכולת שלי בעצם להבין את הבן אדם האחר, זה פשוט ללמוד אותו. ממש כמו ללמוד ספר שאני לא מכיר. והייחוד השלישי נקרא לפרש. מה זה לפרש? לפרש זה דברים שהם עלומים בתוכי, ואני מוציא אותם ברטינות, בגבות, ברמיזות, אני מתחיל לפרש אותם. מתחיל לגלות החוצה את הדברים בצורה ברורה, אומר בצורה ברורה מה אני באמת רוצה, אבל בצורה מפורשת. זאת אומרת, בלי האשמה, בלי אשמה, פשוט לפרש. פלא גדול. ברגע שאני מצליח לגעת בשלושת הייחודים האלה,
זה ביאת המשיח. פלא גדול, פלא גדול. יש משיח באופן פרטי שמגיע לכל אחד ואחת לבית. מתי הוא יגיע? בנקל, ללמוד ולפרש. לפחות שנדע את שלושת הייחודים האלה, שמרגע הזה שאני מפסיק לחפש אחרי נקודת הקושי, לרדוף אחרי רצונות שהם פשוט מנותקים מהמציאות. הרצונות האלה מדהימים, הם פשוט לא קשורים בגרוש לאיך שאני חי ולמציאות שלי. לא קשורים, לא קשורים בשום דרך. כדי להגיע למצב שאני אומר את האמת לעצמי, זה מאוד מאוד חמקמק. אני יכול לחשוב שלהגיד את האמת זה להיות ברגשות אשמה בלתי נפסקים, זה לא להגיד את האמת. להיות ברגשי אשמה בלתי נפסקים זה תודעת חפרפרת. אני בעצם מוצא את עצמי עוד ועוד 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 נכנס פנימה ומתנתק מהמציאות. אני יכול להתנתק מהמציאות לשני כיוונים. אני יכול להתנתק בה כלפי הגובה, להיות נורא נורא רוחני ולעוף אל הרוח, ואני יכול להיות נורא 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 באשמה. וכשאני באשמה, אז אני כמו חפרפרת, אני נכנס עוד ועוד ועוד עם האשמה הזאת, אני אומר איזה מין בן אדם אני. זה לא ממש משנה אם זו אשמה או זו האשמה, אם אני מאשים את האחר. בכל אחד מהמקרים האלה אני לא מצליח בעצם לחיות את החיים שלי. לחיות את החיים שלי זה קשור למושג אחריות, במובן הבריא של המושג הזה. המושג אחריות הוא בעצמו מושג שצריך הרבה מאוד תיקון וריפוי. אבל אחריות במושג הבריא של המילה, זה אומר שאני מנסה להבין מה התפקיד שלי ביחס לסיטואציה הזאת. זה אחריות. דיברנו על זה לפני כמה שבועות, על המושג שנקרא אחריות יתר, שאני לא באמת מאמין במושג שנקרא אחריות יתר, שאחריות יתר זה כמו לקחת צמיחה, שהיא בדיוק מתאימה לגודל של הגוף שלי, ולמשוך אותה לכיוון הזה, כי אני אומר, זה אחריות יתר, אני אחסה גם את האיבר הזה, את האף שלי, ואני לא צריך לחסות אותו, אבל הנה פתאום האצבעות של הרגליים שלי חשופות להם, קר להם. למה? כי הייתי באחריות יתר. לקחתי אחריות על משהו שאני לא צריך לקחת עליו אחריות, והשארתי בהפקרות את מה שהייתי צריך לקחת עליו אחריות. זאת אומרת, פספסתי את התפקיד שלי, וברחתי או לרוח, או לתוך האדמה. אז היכולת שלי היא להצליח לגעת, לגעת בדיוק במקום שבו אני מונח עד שאני אגיע לתודעת שבת. ושמרו בני ישראל את השבת, זה הדבר הכי יקר בעולם, זה התדר שאני צריך לשמור עליו, מעין עולם הבא. על המקום הזה שהוא יש בו, על התשתית של החיים שלי, יושב לו דיאלוג, ללמוד ולפרש. זה נקרא דיאלוג, זה בית. בית זה ללמוד ולפרש. זה בית. אני מצד אחד לומד, מצד שני אני מפרש, אני מסביר את מה שאני רוצה. בצורה ברורה, אני לא מעלים את זה ומצפה שהבן זוג שלי, או הילד שלי, או האנשים שלידו, לידי, הם יהיו נביאים ובני נביאים המבינים את שפת הגבות הכועסות. אני בעצם מפרש את מה שאני רוצה להגיד. פלא גדול. האחריות שאני מדבר עליה והיכולת להגיד את האמת והנקודת השבת, אלה דברים שאמורים לבוא לא מתוך מאמץ, אלא להפך. מתוך מקום שהוא פשוט מבין את המקום שבו אני נמצא וממנו אני פועל. אני לא צריך להיות שום דבר אחר. אני פתאום מבין שבכל מיני מערכות יחסים אני נורא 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 התאמצתי להיות משהו, להיות יפה, להיות גיבור, להיות חכם, להיות רוחני, להיות שנון, להיות מצחיק. כל הדברים האלה הם היו מאמצים שלא האמנתי בכוחו של דיאלוג. לא האמנתי בשבת. השבת היא מגלה לי שהאנשים שלידי הם בני אדם, והם רוצים לפגוש אותי כמו שאני רוצה לפגוש אותם. כתוב בספר ישעיהו, ותהי האמת נהדרת ושר מרע משתולל. חז"ל אומרים שב
ימות המשיח יהיו כל מיני סימנים. אחד מהם זה שפני הדור כפני הכלב, זה דיבור מאוד קשוח. מה הכוונה פני הדור כפני הכלב? כלב, דיברנו על המקום שזה לב מאוד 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 גדול, אבל כשהוא לא עובר ברור זה נזקקות. זאת אומרת, הפעולה שלי היא פעולה של נזקקות. כשיש נזקקות, אין אמת. כשאני נזקק לבן אדם שלידי, אני לא יכול להגיד לו מילה אחת של אמת. והאמת שגם אין לי פניות לשמוע דיבור אחד אמיתי. ותהיה האמת נהדרת, אומרים בימות המשיח, האמת תהיה נהדרת. מה זה נהדרת? שעשה אותה עדרים עדרים. נעשית עדרים עדרים. הכוונה נהדרת זה חסרה. יש חיסרון פתאום במקום הזה שנקרא אמת. המקום שהכי הכי הכי יקר לי זה לחפש את נקודת האמת. האמת היא נקראת עדרים עדרים, כיוון שיש עדר שלם של התנהגויות, של פעולות שאני עושה, של דיבורים שאני מדבר, שהם מונעים מהמנהיג שנקרא האמת הנעדרת. אני לא מצליח לזהות את מה מנהיג את הפעולות שלי, זה נקרא עדרים עדרים. כל מיני התנהגויות שהתרגלתי להתנהג לפיהם, שאני לא מצליח להבין את השורש שלהם, כי האמת נעדרת, היא חסרה לי. זאת אומרת, אני מבין איך אני בעצם מזהה שאני צריך למצוא את האמת. אני מזהה קושי בחיים שלי בדבר מסוים. זה הדרך הראשונה לזהות שאני צריך פה אמת. אני מזהה שמשהו תקוע באיזה דבר מסוים. אני מזהה כאב. אני מזהה מאמץ מאוד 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 גדול באיזה תנועה מסוימת. לא משנה אם זה זוגיות, פרנסה, ביטוי עצמי, הסתכלות על עצמי, דימוי גוף, דימוי נפש, כל הדברים האלה. אני מסתכל, אני אומר, וואי, כמה כאב יש בתוכי. ריבונו של עולם, זה פשוט כואב לי. אני מסתכל במראה הזאת ואני מרגיש כאב. ואני קולט עדרים עדרים של התנהגויות שמגיעות מחיסרון שעוד לא הצלחתי לגעת באמת. למה לא הצלחתי לגעת באמת? כי אני יותר מדי מתאמץ. אני מתאמץ, כי נראה לי שהאמת היא רחוקה, היא איפשהו שאני צריך להשיג אותה. אם אני אהיה יותר, אז אני אוכל להיות אמיתי. זה לא הולך ככה. אמת זה בכאן ועכשיו, בהווה. יפה, איזה חידוש, דני. מה שלא הולך בכוח, אולי הולך בפחות כוח. איזה מתיקות. פלא גדול. ושר מרע משתולל, בן אדם שהוא שר מרע, שהוא בעצם רוצה לעשות שינוי בחיים שלו, אז הוא יוצא בעצם מהמיינסטרים, מהמציאות המובנית. אחד מהדברים שמונעים ממני את מידת האמת, היא יסודות תרבותיים של התנהגות. זאת אומרת, ברור לי שבית טוב צריך לפעול עם 1, 2, 3, 4 דברים. ברור לי. ובלי זה לא בית טוב. ברור לי כמה פעמים ביום בן אדם צריך לחבק את אשתו. ברור לי כמה זבל אמור להיות בבית עד שצריכים לנקות אותו. ברור לי כמה ווליום בבית צריך להיות וכמה ווליום לא צריך להיות. ברור לי כל מיני דברים תרבותיים. חלק מהם קיבלתי אותם רק מההורים שלי, וחלק קיבלתי אותם מכל השכונה שלי. אבל החיים שלי הם לא תואמים את הדברים האלה. אז מה אני אעשה? התגובה הראשונה שלי, אני אשנה את החיים שלי שיתאימו למצב התרבותי. להגיד את האמת זה להגיד, אני שונה מאיך שגדלתי. הבן זוג שלי שונה, הבת זוג שלי שונה, הילדים שלי שונים מאיך שרציתי, מאיך שחשבתי. ועכשיו אני יכול להגיע למצב של שבת. פלא גדול. מזקקים את הנקודת אמת. איך מגיעים לנקודת האמת? אז קודם כל אמרנו שאפשר לעקוב אחריה כשאני מזהה את הקושי. ככל שאני מזהה את הדברים הקשים, התקועים בחיים שלי, המורכבים בחיים שלי, אני מבין ששמה יש לי חסרון באמת. ולהגיע לאמת, איך בן אדם יודע שהוא נגע באמת? הוא יודע, בעיקרון. הוא פשוט יודע את זה. זאת אומרת, אמת זה כמו אדמה. זה קרקע. כשאני לא יושב על הקרקע שלי, אם אני אהיה אמיתי,
אני אבין שאני לא יושב בקרקע שלי. זאת אומרת, אם בני זוג, שני בני זוג יוצאים עכשיו, ופתאום עולים כל מיני חששות מאוד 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 מורכבות, אבל אנחנו לא אומרים אותם, כי יש לי כל מיני פתגמים כאלה נחמדים, כמו התפוזים מסתדרים בתוך העגלה, או השיירה נוסעת אין חזור, או כל מיני כאלה דברים מעניינים. יהיה בסדר אחי, כל מיני דברים כאלה נפלאים, ואני אומר, יהיה בסדר, אבל משהו בפנים מרגיש לא שקט. אני עושה פעולה, נגיד, של להתחתן עם ההרגשה הזאת, זה אומר שהתחתנתי עם חסרון באמת. כן, אני יודע שלא אמרתי את האמת. הנקודה להגיד את האמת היא קודם כל לעצמי, להגיד, הרי להגיד לבן אדם שלידי זה מורכב, אבל קודם כל לעצמי, להגיד לעצמי, יש פה נקודת אמת שאני לא אומר אותה, שאני לא מבטא אותה וזה, עכשיו אני צריך לראות האם אני אבטא אותה החוצה או לא, אבל להגיע לאמת זה נקודה שאני מצליח להגיד, אני יושב על הרצפה של החיים שלי, זאת אומרת אני לא מכסה כלום, אני לא מנסה להיות הרוצה להיות שלי, הרוצה להיות שלי, מה שנקרא בשפת האנגלית, I want to be, wanna be, כן. רוצה להיות שלי, הוא נפלא מאוד, אבל אני לא שמה. אמת זה להגיד, אני לא איפה אני רוצה להיות. אולי יום אחד אני אהיה שמה, אבל אני לא שמה. ואז מה אני אעשה עכשיו בינתיים? אני אבכה? לא. אני רוצה לראות איפה אני כן. איפה שאני כן נמצא, זה מתנה, זה רפואה. זה פלא, ועד שאני לא אבין את זה, אני ממרר לעצמי את החיים. אני מסתכל על הבן אדם שלידי, על הבן זוג שלי, על הבת זוג שלי, על המשודח שלי, ואני אומר, אתה לא איפה שאני רוצה שתהיה. אז עד שאתה לא תהיה איפה שאני רוצה שתהיה, אני לא מרוצה. אני בשביטת שמחה. זהו. אני בשביטת שמחה עכשיו. אני פרצופי כבד שלך. שם ישמור, פרצופי כבד שלך זה הורג. והאמת היא בעצם להגיד, כרגע הבן אדם שלידי הוא כזה. מה יש לי לעשות עם הדבר הזה? לשנות אותו אני לא יכול. כי אמרנו שהקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, כל יצור שנברא הוא נתן לאפשרות לשנות רק בן אדם אחד. זאת אומרת, הבן אדם שלידי. אני לא יכול לשנות הבן אדם שלידי. זה היה בדיחה. אני מקווה שהבינו את זה. אני לא יכול לשנות הבן אדם שלידי. האפשרות היחידה שלי זה לשנות את עצמי, לבחור האם אני רוצה להיות פה או ללכת, אבל אני לא יכול להיות פה ולשגע את הבן אדם שאני נמצא לידו. זה ממש איסורים. אני לא יכול להיות עם עצמי בגוף שלי ולשגע את עצמי שאני נראה בצורה שאני לא רוצה לראות, או שאני מתנהג בצורה שאני לא רוצה להתנהג. אני צריך להכיר מה שנמצא, ועם זה אני נמצא. אז אני יכול לראות מהי פרשת הדרכים שלי. מה רצה, איתמר, חילה. נכון. יפה מאוד. לפעמים אתה אומר שהאמת היא פוגענית גם כן, מאוד. זאת אומרת, היא יכולה גם להרוס קשרים בכיף. נכון. לפעמים זה יכול להגיע עם אמוציות גדולות. אז לכן קודם כל נקודת האמת היא להגיד את האמת לעצמי. לא, בכלל לא לבן אדם שלידי. רק להגיד את האמת לעצמי. להתחזק בה בזמן, בצורה שאני אומר לעצמי את האמת, לאט לאט לברר אותה יותר ויותר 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 ויותר, יכול להיות שאני גם אחרי זה אוכל לפנות לבן אדם שלידי, כשאני פונה לבן אדם שלידי מתוך מקום שאמרתי את האמת לעצמי מספיק זמן, אני מגיע כבן חורין. זה התחושה, החוויה שבן אדם שאמר לעצמו את האמת הרבה זמן, זה שהוא נהיה בן חורין. פלא גדול. אספר לכם איזה מעשה. יפה. יפה. כשבאדם יושב, אז כל התורה פתוחה. יפה מאוד. כן. זה מניע מאוד, בוודאי. נכון.
נכון מאוד, בדיוק. המקום שלא להתייאש הוא מה שמניע אותי. בוודאי. יש המון כוחות בעצם שמצד הכוחות הלא טובים שמניעים אותנו בבוקר או בצהריים. נגיד עצבנות, זה גם כוח מניע. זה גורם לי להגיד, אני רוצה לא לאחר למקום, אז אני יכול לעשות את זה בשתי צורות. בעצבנות או לא בעצבנות. אבל עצבנות תביא אותי יותר מהר כנראה. זאת אומרת, אם אני אהיה עצבני ואני אלחיץ את כל האנשים, וזה דרך להגיע למקומות, וגם לא להתייאש, זה דרך להניע אותי, אבל בצורה לא נכונה. גם להיות ביקורתי, וזה דרך כביכול שנותנת לי תחושה שמשהו קורה. אני עושה השתדלות. איזה השתדלות עשית עם הפרנסה? לקחתי את יד ימין והרבצתי ליד שמאל כל היום. זה היה ההשתדלות שלי, להכאיב לעצמי. זה ממש לפעמים קורה. המקום של הייאוש זה בעצם הפתח שלי שאומר, כל התנועה שאני מוציא היא תנועה לא נכונה. אני מוציא המון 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 אנרגיה, אבל היא לא מקדמת אותי בכלל. זאת אומרת, היא ממשיכה, אני בתחושה שהתאמצתי והיה פה עמל, באמת היה יום עם הרבה מאוד עמל, הרבה דמעות, הרבה זיעה, אבל לא היה שם שום תנועה. אני בתוך מעגליות שהיא נורא נורא מעייפת. והרגע שבו אני מצליח להגיד את האמת, זה הרגע שאין שם אשמה, אין שם האשמה. אני לא משליך על האחר וגם לא משליך על עצמי, אני פשוט פתאום מצליח להבין מה המציאות. זה סוג של הכנעה למציאות. הבעל שם טוב מדבר הרבה על עניין של הכנעה. זה אחד, זה יכולת של הכנעה. אני עוזב את המציאות בשקט. אספר לכם איזה מעשה, מעשה קשוח שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, על הרבי מאפתא. הרבי מאפתא קראו לו, הוא כתב ספר אוהב ישראל, רבי יהושע ישן מאפתא. ופעם אחת, הוא יושב בתור לקבלת קהל, והיו שם כל מיני אנשים, ומגיעה אישה אחת מאוד מאוד מכובדת לדבר עם הרבי מאפתא, והרבי מאפתא מסתכל עליה ויש לו רוח הקודש, והוא קולט שמצבה יחסי אנוש זוועה, והוא אומר לה, דיבור מאוד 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 קשה, בחילה מראש, הוא אמר לה, הוא כנראה לא התאפק, היה לו שם איזה משהו מאוד קשה שהוא ראה כזה, הוא אמר לה, את התנהגת כל היום כמו פרוצה ואת באת אליי ככה, משהו כזה, דיבור מאוד מאוד קשה. ונהיה שם פתאום שקט, והאישה הזאת, היא אומרת לו, סליחה, כנראה שתהיתי בכתובת. אני הבנתי שאלוהים הוא ערך אפיים, זאת אומרת שהוא לא מבייש את מי שבא לפנות אליו, כדי לא להרחיק אותו. וידעתי שאלוהים, גם אם אתה עושה את הדבר הכי הזוי בעולם, או מוזר בעולם, או כואב בעולם, יש לך תמיד לאיפה לגשת. והוא אף פעם לא ישחק בנקודת התורפה כדי להרחיק אותך. אמרתי, אני אבוא לרבי מאפתא, אני אבוא לאלוהים. זה הנציג שלי לאלוהים. אבל גיליתי שהרבי מאפתא זה הרבי מאפתא, ואלוהים זה אלוהים. הסתובבה משם ויצא. אמר הרבי מאפתא, מעולם לא ניצח אותי אדם, אלא אותה אישה, שהוכיחה אותי והחזירה אותי בתשובה. פלא גדול. המקומות לפעמים שאני אף עם התעופות שלי של המחשבה, איך הדברים צריכים להיות, בין אם זה מתוך קדושה נורא נורא גדולה, או רוחניות, או אלף ואחת דברים שבעצם גורמים לי להרגיש שאני נמצא באור והעולם נמצא בחושך, אלה המקומות שמבקשים ממני לחזור לנקודת השבת. שב ואל תעשה רגע אחד, תשתית העולם שלך היא פה, במה שקורה. לא במה שיקרה עוד 20 שנה, ולא במה שיקרה עוד 50 שנה. תחפש את תכלית החיים שלך שנמצאת בכאן ועכשיו. זה לא יהיה סותר התקדמות, זה לא יהיה סותר רצונות, וזה לא יהיה סותר שאיפות. אתה לא רוצה, אתה מדמיין שאתה אמור להגיע לשם עכשיו, אתה לא חי. הרגע שאני מצליח להיות שם, זה הרגע שאני מצליח להגיד לעצמי את האמת. הרגע שאני מצליח להגיד לעצמי את האמת, זה הדבר הכי קשה בחיים. כי כל החלקים שבתוכי שהם משקרים, הם חלקים שיש בתוכם מניפולציה מאוד מאוד גדולה. אני מפחד להגיד את האמת, כי אם אני אגיד את האמת, השקר יתגלה, והשקר שבתוכי הוא כל הזמן מגן על עצמו.
הוא מתנגד, קשה לו לקבל את זה מאחרים. הרגע שאני מעיז לחשוף את האמת, זה הרגע שאני לוקח בחשבון שאנשים יעזבו אותי, שלא יהיו לי חברים, שהבן זוג שנמצא איתי אולי לא יהיה איתי, שאנשים שעריכו אותי, אולי אני לא אהיה עם עצמי כמו שאני חשבתי. בניתי לעצמי איזה טילי טילים של רצונות, אבל הם פשוט לא קשורים לשם, הם פשוט לא שם. זה הרגע שבו אני מסכים להיות אני במפגש הזה. יש לנו תפילה, תפילה להיות במנוחה אמיתית, אחד מול השני, להפסיק את המאמצים האלה, להשתנות ולשנות. אלה שני מאמצים מאוד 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 כואבים. כמה הכאבנו לעצמנו, כמה הכאבנו לאחר בניסיון לשנות. כמה תפילה יש לנו בעצם להפסיק את המסע הכואב הזה ולהתחיל מסע חדש לעבר לשבת, לדורותם, לכל מדור ומדור בלב שלנו. כן אחי. יש לי עניין גדול להצליח להגיד את מה שאני רוצה, זה בסדר, את מה שציפיתי, אבל מתוך מקום שהוא לא סותר את הללמוד את מה שאתה רוצה, לא להיבהל מזה שהרצונות שלנו הם שונים, ולרצות לבנות עכשיו משהו אחר. זאת אומרת, גם כשאני מסתכל על מה שאני רציתי, אני אומר, אני רציתי, אבל זה לא שם. זאת אומרת, אני מבין שאני רציתי משהו מאוד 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 מאוד, מאוד גרנדיוזי וגדול וטוב, אבל אני לא חי את זה. אף פעם לא חייתי את זה בעצם. כן, אני בעצם רציתי להיות נורא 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 דתי או צדיק או רוחני או פנימי או בשלווה או מואר, אבל אני לא. אני. כן, לזכור אותו, אבל לא להתבלבל ממנו. לא להתבלבל ממנו, כן. ואין
תודה רבה. תודה, שמה. צדיקה, תודה. תודה רבה, חברים, חברות, איזה זכות. שאל את קליפתך בפני פשטות האהבה בשירת לב בשירת חיליון. שאל את קליפתך בפני פשטות האהבה בשירת לב בשירת מלאך חיליון.
רציתי שהשכנים פה הקדושים ביקשו שלא יבצרו שיחות בחוץ לבית כנסת בשעת ה... איזה צדיקה אתה, אלה, תודה רבה. כשאתי משכח את ירושלים. אם אשכחך ירושלים, תשכח, תשכח, תשכח ימיני. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי. אם לא אזכך, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. צדיק, לילה טוב. אם אשכח
שמחתי חברות, תודה רבה רבה, שיהיה שבוע מבורך, נזכה להיפגש ביום רביעי, מי שרוצה לבוא, ומי שלא, רוחנית, תיפגש.